נוער שלנו למורשת צה"ל, נראה לכם עכשיו פרויקט יפהפה, דרך מקורית של איסוף ותיעוד והפצה של עדויות מוקלטות של חיילים וחיילות צה"ל לדורותיהם. הנה רני בנדר, יושב ראש עמותת נקודת ציון למורשת צה"ל, ואריאל המר, תלמיד כיתה י"א שמשתתף בפרויקט הזה. שלום לשניכם. רני, זה פעם ראשונה שאנחנו שומעים על זה, אז ספר לנו את הוואן ליינר. אני פגשתי אותו מזמן, כבר הייתם אצלנו, אלעד, זה היה מזמן, זה היה לפני איזה שנתיים. זה נתן הרבה פרומושן טוב. אז למעשה מיזם חינוכי למורשת צה"ל אומר שלכל אחד מאיתנו ששירת בצה"ל, יש איזה אירוע מכונן, אירוע משמעותי, אירוע שראוי לספר עליו. כן. אם זה למצב של מורשת, בשביל לשמוע את כל הסיפורים, לאסוף את כל הסיפורים המעניינים, או לחנך. ולמעשה התחלנו, לפני זה, אתם יודעים, יום כיפור, לבנון הראשונה, היו הרבה סיפורים, אבל למעשה עכשיו זה הולך ומתגבר כמות הסיפורים. מתאר לך מה יקרה רק בשנה וחצי האחרונות. בדיוק. זהו, איך המלחמה משפיעה? מתעלה על כל השאר. אז היא משפיעה, יש הרבה פניות, גברים, נשים, עורף, חזית, לכל אחד יש סיפור משמעותי שהוא רוצה לספר, אירוע מכונן, שגם אנחנו צריכים לשמור, וגם הערכים שלו ראוי להישמר וזה, ולכן אנחנו באנו לבתי הספר, ואמרנו להם, תשמעו, אנחנו רוצים לחנך את בני הנוער לפי אותם ערכים. בואו ניתן לבני הנוער, כיתות י', י"א, לראיין את בני המשפחות שלהם, את האחים, את השכן, אתם תבחרו את מי לראיין, אתם דרך הסמארטפון, 15 דקות עם כמה שאלות מסוימות, אתם מראיינים, והתוצאות היו מדהימות, כי הם חזרו עם תובנות מסוימות, עם דילמות, עם ערכים מסוימים, ואז נוצר גם שיח בכיתה. מה נכון, מה לא נכון, מה מעניין, מה לא מעניין, ונוצר פה איזה עניין מאוד מאוד מעניין, שבסוף היום זה טוב גם לתלמידים, גם לצוות החינוכי, וגם ההורים. אני התפלאתי, שאלתי בהתחלה את התלמידים, מי יודע איפה ההורים שירתו בצבא? לא כולם יודעים. זה מטורף. זה כמו עבודת שורשים שעשינו בזמנו, פשוט עבודת שורשים של צה"ל. והתוצאות מדהימות. יש לנו קטע, אולי אנחנו נראה, נחבר יותר את הצופים לעניין ונמשיך לדבר. בבקשה. בואו נראה. הראשון, עם סיירת מטכ"ל כמובן, בתפקידו לשחרר את החטופים. מטוסים 2 ו-3, פינינו מה שנקרא הצידה את המסלול, ועמדנו לרחבת חנייה, וכמו שאמרתי, תפקידנו לחכות לכוחות שיחזרו אלינו, כל אחד במשימתו. המטוס הרביעי חיכה להוראה מתי הוא יכול להתקרב לטרמינל, להעמיס את החטופים שכבר שוחררו. איש ששירת כנווט במבצע אנטבה, זאת מורשת, זה אתוס לאומי אפילו, נכון. לא רק אישי. אבל מה שמעניין, הגיבורים הגדולים לרוב מראיינים אותם. מי שדווקא לא מראיינים זה מי שהיה קצת מאחורי הקלעים, קצת שלא קיבל צל"ש או משהו כזה. וזה רוב החיילים, כן, גם רוב לפעמים החיילות. אנשים לא רוצים להתראיין לראיון רשמי, וברגע שאתה אומר שזה נכון. אח או בן משפחה כלשהו, פתאום יכולים להיפתח הרבה בדיוק. יותר. אנחנו רואים סיפורים מדהימים של חיילות שהיו, סיפורים מלאי אתוס ופשוט דברים מדהימים. אריאל, אהלן, מה העניינים? איך אתה בסדר? אתה מתרגש קצת? לא נורא. מאיפה אתה בארץ? מראשון לציון. יפה, תלמיד כיתה י"א. איך שמעת על הפרויקט? הביאו לנו לבית ספר בעצם, אמרו לנו, צריך לעשות במסגרת תעודת בגרות, פרויקט כיתתי. אז החליטו שאנחנו נעשה כל השכבה, נעשה סיפורים. ובהתחלה זה באמת, מה, אני אשב עכשיו, אני אראיין, זה לא נשמע מאוד כיף. אבל שאתה באמת יושב עם הבן אדם, והוא מספר לך על הסיפור שלו ועל מה הוא עשה, אתה באמת, ואתה גם רואה את ההתלהבות, אנשים מתלהבים לספר את הסיפור שלהם. נכון. וזה לא משהו שיש לכולם את ההזדמנות לעשות. לא כולם מקבלים צל"ש או רעיון בחדשות. עם מי דיברת? אני דיברתי עם קצין ביחידה מיוחדת, לא מישהו שיש לך אליו קשר אישי. חבר של חבר, אבל גם אפשר קשר אישי. כן. החבר פשוט. מאיזה תקופה הוא דיבר? מאיזה תקופה הוא שירת? לחם ב7 באוקטובר, בנחל עוז, סיפר לי. הוא היה שם בעצם מפקד, סיפר לי על הסיפור, ממש. וראיתי גם כמה היה לו באמת חשוב להוציא את זה. אני לא יודע, יכול להיות שהוא לא דיבר עם אף אחד על זה אפילו זה לא משהו שאנחנו יודעים. או
לדבר עם אבא או דוד, שזה באמת, זה חשוב. עזר לו לפרוק. כן, זה עזר לו לפרוק, וגם לי, באמת להבין את החשיבות של מה שהוא עשה. איך זה מרגיש לראיין מישהו על בעצם מלחמה שאנחנו נמצאים בה עכשיו? זה לא שאתה מראיין מישהו ממלחמה לפני 20 שנה. זה עוד פה. כן, זה גם תחושה אחרת, שאתה שומע על סיפורים, עצמאות, לבנון. אתה אומר, טוב, זה רחוק, כאילו, קשה יותר להתחבר. אבל כשאתה שומע סיפורים ממש מכאן ועכשיו, זה משהו שונה לגמרי. אתה יכול ממש להתחבר לזה. אתה אומר, מה תפס אותך במיוחד ממשהו שהוא אמר? הוא סיפר על זה שהם והיו גם טירונים, הרבה טירונים, ואז הם יצאו ונלחמו, והוא אמר שכל, בעצם, שנייה, וכל דקה וזה, אז בעצם חיים ומוות. והוא ראה אנשים נלחמים באמת עד הסוף, גיבורים לגמרי, והוא סיפר גם על ההרגשה, לפעמים על פחד? איך נקרא לזה? הפחד, כן, אבל גם האשמה, אחרי ששרדת, זה משהו שקורה הרבה. האשמה של מי ששרד ונפלו סביבו חיילים. נפלו סביבו. שנה הבאה אתה מתגייס, נכון? כן, שנה וקצת. איך זה מרגיש לקחת חלק בפרויקט כזה, כשאתה לקראת גיוס? האם זה נותן יותר מוטיבציה? קודם כל, כן. כי באמת הבנתי, כמו שהוא מוכן לשמור עליי ועל התושבים, ככה גם אני מוכן בעצם לשמור על זה שנה הבאה שאני מתגייס, ובאמת זה חיבר אותי, זה עזר לי גם להבין כמה האחדות שיש בעם, הוא דיבר גם על האחדות, כמה האחדות שיש בעם באמת חשובה ותורמת לחיילים. אנחנו שומעים הרבה סיסמאות, ביחד ננצח, כולם ביחד, וזה קשה, כאילו מה קשור זה שאנחנו ביחד לחיילים. כן. אבל הוא סיפר והוא אמר שזה באמת משפיע עליהם, והם מרגישים את זה, וההתנהלות, אם יש אחדות בעם או אם אין, שונה. אז אני הבנתי גם עכשיו וגם בתפקיד שיהיה לי בצבא, שבאמת חשוב לי. אין כמו למידה משמעותית כל כך. כמו למידה משמעותית. רני, איך אפשר להגיע, ליצור קשר, להתחבר? הכי טוב גוגל, יש לנו אתר, ממלאים שם את הפרטים, אנחנו יוצרים קשר, זה תהליך שהוא די פשוט. אנחנו באים, מציגים את הפרויקט לתלמידים, הם הולכים במשך שבוע לבדוק, לדבר עם אנשים, לראות מי הכי מתאים לרעיון, עושים עוד שבוע רעיונות, אחרי זה דנים על זה עוד שבוע בכיתה, כל הסיפור חודש, והם יוצאים אנשים אחרים לגמרי. הציבור אחר כך יכול לראות את הסרטים? בהחלט, בטח, כן, בטח. זה פתוח. זה פתוח. אתה יכול אחרי זה לראות לפי גולני, שנת 2005, אזור מסוים, ואז כל הסיפורים עולים. למעשה זה מחבר בין כל הסיפורים לפי יחידה, שנה ומיקום. זה נשאר בפורטל, ויהיה אפשר לצפות בזה. לגמרי. אפשר יהיה לשלוח ילדים של עוד כמה שנים לראות ולשמוע. עכשיו, מה מעניין? שבסוף היום, עם ארבעתנו, היינו באותו מקום, כל אחד חווה משהו אחר, כל אחד מרגיש משהו אחר, ואז הסיפורים שאתה צופה באותו אירוע, כל אחד מספר את הסיפור שלו, שזה בעיניי מרתק. עוד יספרו דורות על המלחמה הזו. רני ואריאל, תודה רבה שהייתם.